אז הנה, אני, יש לי בקשה, בסדר. אני חושב, ואני יודע גם, שרוב החברה הערבית רוצה שותפות ורוצים לחיות כאן במדינת ישראל, ורוצים לחזק את השותפות הזאת. אבל אתם יודעים מה? בואו נלך לזה שיש כאלה שאומרים, לא, אתם מיעוט. בסדר, אני הולך איתכם. אני לא מאמין בזה, אבל אני הולך איתכם. תחזקו את המיעוט הזה. אותו מיעוט שאתם מחזקים יגרום לנו להתחזק ולגרום לנו להשתיק את אותם קיצוניים כדי להעלות את אותו קול שפוי ושקט ומפוחד. אז הנה, אני אומר לכם, לא מאמינים שזה הרוב, הולך איתכם, תחזקו את אותו קול שכן רוצה בשותפות, כן, כדי שנגבר על הקיצוניים. יוסף.